הדבר שהכי עזר לי להפסיק למרוד שיער חוץ מלאהוב ולטפל בשיער שלי, זה בעצם לא ליפול לרגשות אשמה, וזה הכי חשוב מיד אחרי לאהוב את השיער. אני אסביר בקצרה כי אני אעשה סרטון בהמשך השבוע לגבי כל הטיפים שלי, אבל אנחנו נמרוד. את תמרתי את השיער ואתה תמרוד את השיער עוד הרבה פעמים עד שתפסיק לגמרי. זה תהליך שהוא מאוד ארוך, אבל זה בסדר. צריך להבין שלמרוד שיער זה חלק מהתהליך. ואם ברגע שאני אדבר בלשון נקבה, אבל זה פונה לכולם, תמרתי את השיער ואחר כך תפלי לרגשות אשמה, את תשנאי את עצמך, תשנאי את השיער שלך, תהיי עוד יותר עצבנית ומתוסכלת, ואז במקום למרות עוד שערה 2, את תתפסי 10 במכה ותוציא את כולם ביחד. זה לפחות מה שאני עשיתי, כי פשוט הייתי מרגישה כל כך חרא עם עצמי, שאני מורטת את השיער שלי, שמה לב לזה ומורטת עוד. אבל זה בסדר, זה חלק מהתהליך. את צריכה לשים לב שבאותו רגע את מרגישה לחוצה, עצבנית, עולה לך איזשהו רגש לא נעים, איזושהי משהו שנוגע בטראומה שאת לא רוצה להתעמת איתו, ולהבין שאת צריכה רגע לצאת מאותה סיטואציה, או לשים לב שאת פשוט גוללת בטלפון ואת לא שמה לב, כאילו, ואת מורטת באמת באוטומט בלי לשים לב. תעצרי רגע את המקום שאת נמצאת בו, תקומי, תשתי כוס מים, תמלא לך כוס זירו, לכי לטיול בחוץ, או שתעברי מהטלפון לטלוויזיה ותתעסקי עם משהו בידיים תוך כדי. פשוט תשימי לב לצאת רגע מהסיטואציה שאת נמצאת בה, ולסלוח לעצמך ולאהוב את עצמך, למרות שמרטת כמה שערות. אני מצטערת להגיד את זה, אבל כמו שיש אנשים שמתים כל יום בעולם הזה, מאות אנשים. את לא יכולה לשבת על כל אחד מהם שבעה, ולהיות עצובה ולהצטער על זה שהם מתו, כי אם פשוט יהיה לך כואב על כל אחד מהם, את לעולם לא תצאי מהכאב הזה, ואת רק תיכנסי לתוך דיכאון, תיכנסי לתוך הבור עוד יותר עמוק. זה קצת ככה גם עם השיער, כי את תמשיכי למרות עוד הרבה עד שבאמת תפסיקי. אז תקבלי את זה שמרטת עכשיו, ושזה יקרה עוד הרבה פעמים, וזה חלק מהחיים שלך כרגע, וזה בסדר. תאהבי את עצמך בכל מקרה, תגידי לעצמך, פעם הבאה אני אמרוד פחות, או שאני אשים לב לפני ואני לא אמרוד בכלל. ואת עושה עכשיו את הכי טוב שלך, ותעסיקי את עצמך יותר, ככה שיהיה לך פחות זמן להתעסק עם השיער. ותשימי לב איך עם הזמן פתאום יש לך פחות קרחות ואין לך בכלל, ואת מורטת פחות, ואוהבת את עצמך יותר, והשיער שלך נראה יותר טוב. תראו אותי בסרטון הבא.